התרנגולות מקשקשות בלול. זמן מצוין לצאת לטיול. בואו נעוף ביחד, בין הסיפורים והשירים. הצטרפו אלינו, יהיה כאן נעים. התוכנית לעוף, עם סיגל מגן, ברדיו החיים הטובים. כל יום שני, בשעה 11 בבוקר. שלום לכולם, אני סיגל מגן, ואיתי באולפן היום אורחת מאוד מיוחדת, טל סלום, שנמצאת כרגע בדרום אפריקה. שלום טל. שלום סיגל. שומעים טוב? כן, את שומעת אותי? אני שומעת אותך מצוין. אני שמחה שפילי הטכנולוגיה מאפשרים לנו לדבר. נכון, זה מאוד מרגש. כן, חשוב לי להגיד לך שאם יהיה לך קשה בעברית, את יכולה לעבור לאנגלית בלי שום בעיה. טוב, אני אנסה, נראה איך יהיה. בסדר, מתוקה. בואי נתחיל לספר לך ולמאזינים בעצם איך הכרנו. הכרנו לפני לא מעט שנים, כשאדם בעלי ואני היינו בדרום אפריקה, ופגשנו שם את הורייך ואותך כשהיית בת שנה וצ'ופצ'יק. אני זוכרת טיול מאוד מהנה שעשינו ביחד לוונדה, וישבת שם, כן. ישבת שם באיזה מקום, את יחד עם שני ילדים משוקולד, או בעצם 3 ילדים משוקולד, וישבתם ביחד, בלי שום פחד. ותמונה מדהימה שאני יודעת שעדיין תלויה אצלכם בבית. את זוכרת משהו מאז? אני לא בדיוק זוכרת. לפעמים יש לי זיכרונות, אבל אני לא יודעת אם זה קורה להרבה אנשים, אבל אני לא בטוחה אם אלה הזיכרונות שלי, או סיפורים שאולי הפכתי לזיכרונות. אוקיי. פעם אחרונה שנפגשנו הייתה לפני שנה. ביקרת אותנו בשבועות אצלנו בבית, אכלנו ביחד ארוחת שבועות מהנה, והיית בדרכך לנסוע לדרום אפריקה עם אמא שלך לאירוע משפחתי. אני זוכרת שאמרת לי שאת קצת חוששת. ומה קרה אז? כן, מאוד מאוד חששתי. המשפחה שלי הם מדרום אפריקה במקוריות, ולא הייתי פה מאז שהייתי בת 8 או 9. ושמעתי כל מיני סיפורים, גם מההורים, גם מקרובי משפחה, רואים דברים בחדשות שדרום אפריקה ובמיוחד יוהנסבורג היא לא בהכרח המקום הכי בטוח בעולם. אז טסנו לדרום אפריקה והגענו לאירוע משפחתי, לבת מצווה של בת דודה שלי, ומשהו מאוד מיוחד קרה לי בטיול הזה שאני אספר לך עליו עכשיו. אני מקשיבה. כן, אז נשארנו בעצם אצל חברה של אמא שלי, אצל אמא שלה, שהיא חברה הכי טובה של סבתא שלי. הם גרו אחת ליד השנייה לפני 50 שנה, שסבתא שלי בעצם עברה לדרום אפריקה מאנגליה, והם נהיו חברות הכי טובות. והאישה הזאת שקוראים לה מיורל, היו כמה ילדים, ואחת מהם הייתה אישה שקוראים לה איליין. ואימא שלי ואיליין הם באותו גיל, והם למדו ביחד בבית ספר, והיו חברות טובות. וכשישבתי בספה אצל מיורל, חברה הכי טובה של סבתא שלי, היא אמרה לי, את חייבת לפגוש את הנכד שלי. אני מרגישה פה שידוך. אז צחקתי, ולא חשבתי שזה יהיה משהו יותר מדי רציני. וזהו, פגשתי את החבר שלי, את השותף שלי שקוראים לו ניק, וזה היה ממש, כן, הייתה חופשה מאוד מיוחדת. אני רק רוצה לחדד, אותו נכד שהחברה של סבתא שלך הציעה שתפגשי, הוא באמת כן. ניק שעכשיו הוא החבר שלך. כן, ניק שעכשיו הוא חבר שלי, והוא חזר עכשיו הביתה מהעבודה, וזהו, אנחנו גרים ביחד. אני עברתי ליוהנסבורג בינואר,
וזה הסיפור. אוקיי. בואי רק נספר, את בעצם הגעת לדרום אפריקה כשבשנים האחרונות גרת באוסטרליה. ואחרי הביקור הזה שנסעת לדרום אפריקה ואמרת, אני קצת פוחדת, ופתאום הכרת את ניק, ואחר כך באת להורים ואמרת, בעצם אני רוצה לנסוע לדרום אפריקה. איך הגיבו ההורים? כן, זה היה מצב שהיה מאוד קשה. נסעתי אחרי שפגשתי את ניק וחזרתי לאוסטרליה, אז ביקרתי עוד פעמיים, ובפעם השלישית שהייתי בדרום אפריקה בשנה שעברה, בסביבות ספטמבר, אמרתי לו, זהו, אחד מאיתנו צריך לקחת החלטה, או שאתה בא אליי, או שאני באה אליך. כי כן, חשבתי שלראות אם זה באמת אהבה אמיתית, שאנחנו אמורים להיות ביחד, אז צריכים לגור באותו מקום. אז מכל מיני נסיבות, זה היה הרבה יותר הגיוני שאני אעבור ליוהנסבורג לתקופה. וידעתי שזאת תהיה שיחה מאוד מאוד קשה לנהל עם ההורים שלי, בגלל שהם הרי עברו גם מדרום אפריקה, גם לישראל, ואחר כך לאוסטרליה, לפני 15 שנה, על מנת לתת גם להם וגם למשפחה שלנו חיים יותר טובים. כן. וזאת הייתה שיחה מאוד מאוד קשה, שהייתי צריכה לנהל איתם, על זה שאני בעצם החלטתי לבוא ולגור ליוהנסבורג. כן, אני זוכרת לגמרי את החיים בדרום אפריקה, כשאנחנו היינו שם. זאת באמת חוויה אחרת, והייתה בה הרבה פחד. אני לגמרי מבינה את האומץ של ההורים שלך לקום ולהגיד, אנחנו לא רוצים להמשיך לחיות כאן, אנחנו עוברים למקום אחר, כדי לתת לילדים יותר ביטחון, ופתאום את באה ואומרת, רגע, אני נוסעת לדרום אפריקה, ובאמת עשית את השיחה הזאת המאוד לא פשוטה, ומה קרה? מה קרה במשך השיחה? מה קרה? ההורים, אני מבינה, מה הם אמרו? הם אמרו, תסעי בשמחה, או שהם קצת הרימו קשיים? כן, הם בהחלט לא אמרו, תסעי בשמחה. ואני חושבת שזאת הייתה שיחה מאוד מאוד קשה, במיוחד עם אבא שלי, שאיתו ניהלתי את השיחה. ואני זוכרת שהוא אמר לי שהוא הבטיח לעצמו בתור אב, שהוא אף פעם לא ינסה להשפיע על ההחלטות ועל הרצונות של הילדים שלו, אבל שהפעם זה פשוט, זה מיוחד, הנסיבות מיוחדות, ושהוא מבקש, הוא בעצם די מתחנן שאני לא אטוס. ובכל זאת, מה עשית? ובכל זאת, למרות שהיה לי מאוד מאוד קשה, בגלל שאני מאוד מאוד קרובה למשפחה שלי, בכל זאת החלטתי שזאת הזדמנות, שאם אני לא אטוס ואם אני לא אקח אותה, אז אני אתחרט לעולמים. בחרת באהבה. בחרת ללכת אחרי הלב. אני רוצה לשאול אותך שאלה קצת מפתיעה, אולי קצת קשה. איך את חושבת אבא שלך מרגיש היום? אחרי 5 חודשים שבעצם את בדרום אפריקה. אני חושבת שאבא שלי, ואת מכירה אותו היטב, הוא בן אדם מדהים, והוא בן אדם שטוב מאוד, שהוא יודע טוב מאוד, הוא לא רוצה להקיל על אחרים, להעיק על אחרים. אז אני חושבת שלמרות שהוא לא מדבר על זה איתי, והוא לא מביע פחדים וחששות, שהוא עדיין חושש עבורי ועל הביטחון שלי, הם השלימו, הוא וגם אמא שלי השלימו עם המצב, אבל הם מאוד מאוד רוצים שגם אני וגם ניק נחזור לאוסטרליה בקרוב. אני חושבת שאת מכירה היטב את ההורים שלך. אני עשיתי שיחה איתם לפני השידור הזה. ביקשתי מאבא שלך לבחור עבורך שיר, עבור התוכנית. באמת? כן, ואנחנו נשמע ביחד את השיר שהוא בחר עבורך, שיר של זמרת שאני מאוד אוהבת, של קרול קינג, שנקרא Child of Mine.
futures you've designed. Oh, yes, sweet darling, so glad you are a child of mine. Child of mine, child of mine. Oh, yes, sweet darling, so glad you are a child of mine. You don't need directions, you know which way to go. And I don't wanna hold you back, I just wanna watch you grow. You're the one who taught me you don't have to look behind. Oh, yes, sweet darling, so glad you are a child of mine. Child of mine, child of mine. Oh, yes, sweet darling, so glad you are a child of mine. Nobody's gonna kill your dreams or tell you how to live your life. There'll always be people to make it hard for a while, but you'll change their heads when they see you smile. The times you were born in may not have been the best, but you can make the times to come better than the rest. I know you will be honest if you can't always be kind. Oh, yes, sweet darling, so glad you are a child of mine. Child of mine, child of mine. Oh, yes, sweet darling, so glad you are a child of mine. Child of mine, child of mine. Oh, yes, sweet darling, so glad you are a child of mine. טל, כן. מה את אומרת על השיר שאבא בחר בשבילך? אף פעם לא שמעתי את השיר הזה, אבל אני יודעת שזמרת שהוא מאוד מאוד אוהב ומעריץ. ויש לי, איך אומרים בעברית? Goosebumps. אוקיי. אני רוצה להגיד לך שכשפתחתי את השיר, גם אני לא הכרתי אותו, וכשהקשבתי למילים פשוט בכיתי. ככה, אני רוצה לצטט לך מתוך זה 4 שורות. You don't need direction, you know which way to go. And I don't want to hold you back, I just want to watch you grow. מדהים בעיניי. כן, יפה. מקסים. ספרי לנו קצת, מה את עושה היום בדרום אפריקה? בדרום אפריקה אני למדתי להיות מורה באוסטרליה, ותמיד אהבתי את הרעיון של לראות איך אפשר לשלב את הטכנולוגיה בחינוך. זה משהו שמאוד מאוד אהבתי גם באוסטרליה, ושהשתמשתי בו הרבה בכיתות שלימדתי בו. וכשבאתי לבקר את ניק בדרום אפריקה בספטמבר, אז הכרתי מישהי, שהיא בעצם המנהלת של החברה שאני עובדת בה. לחברה קוראים Think Ahead, ואנחנו עוזרים לבתי ספר, גם בתי ספר פרטיים וגם ממלכתיים,
אנחנו עוזרים להם ונותנים להם את כל העזרה באייפד. אז אנחנו עוזרים להם, אם זה בית ספר ממלכתי, אז אנחנו עוזרים להם למצוא sponsors שיעזרו להם ויממנו בעצם את התהליך של קניית האייפדס וגם את הטריינינג. ואז זה מה שאני עושה רוב הזמן. אני עוזרת, כרגע אני מלמדת לא תלמידים, אבל מורים. אני עוזרת למורים ומלמדת אותם איך הם יכולים להשתמש באייפד, לעזור להם בלימוד שלהם. מקסים, אני רק אוודא שהבנתי נכון. את בעצם עוזרת לילדים בדרום אפריקה, או למורים שילמדו תלמידים בדרום אפריקה, להשתמש באייפד בדרך החינוכית, בדרך הלמידה. נכון? כן. יופי. אני חושבת שזה ממשיך איזשהו מיזם משותף שהיה לנו ביחד, כשהיית באוסטרליה. בואי נספר על הספר If I Go to Australia. דיברנו בזמנו, אני שלחתי לך התחלה של סיפור, אני אקריא לך אותו, ואת תספרי איך המשכתי איתו. לסיפור קוראים If I Go to Australia. If I go to Australia, I'll meet a new friend. His name will be Terry, have fun till the end. I will look at his eyes and see a big star. We will go there together in a pink yellow car. We will meet many friends. We will see many sights. I wish I could go to Australia tonight. קיבלתי ממני את הסיפור, ומה קרה? כשקיבלתי ממך את הסיפור, שמאוד מאוד אהבתי, אז דיברנו על הרעיון לשתף את הילדים, את התלמידים שלי, שהם היו בזמנו בכיתות ד' וה', ושהם בעצם יציירו את הציורים לספר, ושהם יבחרו את המקומות באוסטרליה שהם הכי אוהבים, ובעצם גם יכתבו עמוד, או גם יכתבו משפט, שהם יצרפו לציור שלהם, של המקום שהם הכי אוהבים. אז דיברתי עם התלמידים שלי, והקראתי להם את תחילת הסיפור ששלחת, והם מאוד מאוד התרגשו. גם לצייר, גם שנתנו להם את האפשרות להיות יצירתיים, גם להשתתף בפרויקט שהם ראו כבינלאומי. כי חשוב גם להגיד שהתלמידים שלי, רובם מגיעים מאזור מצוקה. זאת אומרת שרובם, אין להם, רובם אפילו לא הגיעו לעיר של מלבורן. זאת אומרת, רובם אפילו לא יצאו מהשכונה שלהם. הם אף פעם לא היו בחול, רוב ההורים שלהם מובטלים, אז זה בית ספר במיוחד, והמחשבים שלכל אחד מהם היה מחשב, זה משהו שהם חשבו בו מאוד מאוד מיוחד. אז אנחנו התחלנו לחשוב על כל מיני מקומות, שרובם אף פעם כמובן לא הגיעו למקומות האלה. וככה התחיל פרויקט של research, אז הם התחילו, כל אחד בחר מקום, ואז הם התחילו לחפש במחשב ובאינטרנט כל מיני סיפורים על המקום, ומידע, וציורים, ותמונות, וצילומים, וככה אנחנו התחלנו בעצם לצייר ולחשוב על משפטים מקסימים שיתאימו לציורים. ובסופו של תהליך יצא ספר שנמצא באמזון, שנקרא If I Go to Australia, והרבה גאווה לילדים, והרבה שמחה גם בשבילי. אז תודה רבה טל על המיזם המדהים הזה, ואני רוצה להקדיש לך את השיר של תיסלם, לכי ילדה אהובה.
חופים רחוקים, אל חלומות אחרים. יש עוד דרכים שאותן לא עברו מעולם, לכי לשם. קחי לך ילדה אהובה את תרמיל האתמול, יש בו כמעט את הכל. לכי ילדה אהובה, כי עוד לא מאוחר אל המחר. לא, לא, אל תשכחי, גם כשעצוב לך יש לך אותי. לא, לא, אל תשכחי, אני כאן. תכעסי אהובה, אם נתנו לך לחשוב, אין כאן מקום לאהוב. פעם היה זה חלום שאליו מגיעים ממקומות אחרים. לא, לא, אל תכעסי, גם כשעצוב לך יש לך אותי. אל תשכחי, אני כאן. ואני כבר עייפתי מאוד, השנים עבודות עורף גאות, שביקשתי למצוא את הסוד, זה שגם לך מחכה. לכי ילדה אהובה אל חופים רחוקים, אל חלומות אחרים. יש עוד דרכים נסתרות להגיע דרכן, לכי איתן. תשכחי, גם כשעצוב לך יש לך אותי. לא, לא, אל תדאגי, גם אם קשה לך יש לך אותי. לכי ילדה אהובה, אל חופים רחוקים, אל חלומות אחרים. יש עוד דרכים שאותן לא עברו מעולם. לכי לשם. טל, את בהחלט הולכת להרבה חופים רחוקים ומגשימה הרבה חלומות. את מאוד צעירה ובכל זאת כבר חיית בלא מעט מקומות בעולם. בואי ספרי לנו, איפה הספקת לחיות בינתיים? אוקיי, אז נולדתי כמובן בישראל, אז גרתי שם עד גיל 11, וחזרתי לגור בישראל לשנה בגיל 18, אחרי התיכון. גרתי גם כמובן בדרום אפריקה, ביוהנסבורג. למדתי בחילופי סטודנטים בשוודיה ב-2010 לסמסטר. וחוץ מזה טיילתי גם בהרבה מקומות. התנדבתי בקמבודיה לפני 2 טיילתי גם באנגליה, מסע לפולין. כן, אני מאוד אוהבת לטייל.
וגם לגור בכל מיני מקומות. כמובן שגם גרתי באוסטרליה, איפה שגדלתי, אבל אני לא מרגישה שורשים, דיברנו על זה, אני ואת, אני לא מרגישה שורשים למקום אחד, ואני טועה עם זה בגלל שגם אני וגם ההורים שלי בעצם, הם גרו בכל כך הרבה מקומות, שכל מקום חדש שאני מגיעה אליו, בעצם אני מוצאת בו משהו אחר, משהו מיוחד, ואני שמחה לשהות בו לכמה זמן, ואז אני מתחילה להרגיש שהגיע הזמן לבקר במקום אחר. ומה בקשר לזוגיות? איך מוצאים בתוך כל הרצון הזה להסתובב ולנסוע ולטייל? מה בעצם חשוב לך בבן זוג? התקלתי אותך. מה חשוב לי בבן זוג? כן. אני חושבת שבבן זוג זה מתחיל להיות, אני הרגשתי מין מהפך כלשהו מאז שפגשתי את ניק, ואולי זה קשור לגיל, אולי זה קשור לשלב בחיים, אבל אני אוהבת כשמישהו הוא open-minded, ורוצה לנסות דברים חדשים, בן אדם שמבין אותי, ושגם רב סבלנות. כן. מקסים. יש לי ידך את השיר דיסטנס שכתבת ב-2006. תהי מוכנה להקריא אותו? אם יש לי אותו? כן, הוא לידך. את יכולה להקריא או שאת רוצה שאני אקריא אותו? את יכולה להקריא אותו. אני אקריא אותו בשמחה. We are so close, we are so far. I am constantly wondering where you are. What should I be thinking? Which emotions am I meant to be feeling? Just how much should I actually be revealing? You are here, I am there. Yet sometimes it seems that we are both too far away. Nowhere. בואי אני אקריא תרגום אולי של השיר שהוא לא לגמרי מדויק, אבל אני מקווה שהוא יעביר את המסר גם למי שקצת קשה לו עם אנגלית. הרשיתי לעצמי לתרגם אותו טל, אני מקווה שתהי מרוצה. כי אני בטוחה שמרוצה, מאוד מוכשרת. אנחנו כה קרובים, אך רחוקים מאוד. היכן אתה, כשלמולי תעמוד? מעלי לחשוב, אילו רגשות לחוש, וכמה לחשוף בפניך. אתה כאן, אני שם, אך מהמבט בעיניך נדמה ששנינו נמצאים היום, הרחק הרחק, בשום מקום. את רוצה לספר לנו איך נכתב השיר? את לא חייבת. מה? שאלתי אם את רוצה לספר איך נכתב השיר, וזה בסדר שתגידי לא. לא, אני יכולה לספר קצת על התהליך ועל הזמן שבו היה בחיי, אני חושבת. אוקיי. השיר נכתב ב-2006, דיברתי קודם על השנה שביליתי בישראל, בעצם עם תנועת נוער שומר הצעיר, אחרי התיכון. ואני חושבת שזאת הייתה הפעם השנייה שבה חוויתי אהבה. והמערכת יחסים הזאת הייתה לא קלה. ואני חושבת שבגיל הזה, הוא גיל 18-19, הוא גיל מאוד מאוד קשה. בגלל שהעולם והחוק בעצם רואה בך בתור בוגר או מישהו, adult. אבל בעצם אתה עדיין מרגיש, או אני עדיין הרגשתי, אני לא הרגשתי שאני עדיין
מבוגרת מספיק להיות בעצם ממש אדלט. אז כתבתי המון שירים, ואני זוכרת שדווקא התחלתי עם הרבה שירים איתך. כמה קצת יותר פרטיים, כמה קצת פחות, אבל השיר הזה נכתב ממקום שבעצם שניסיתי, או שהייתי בשלב שניסיתי להבין איך האהבה ומה רציתי מהאהבה, כשאני חושבת על השיר הזה עכשיו, אז הוא לא מביך, אבל הוא פשוט מזכיר לי זמן בחיי שאני שמחה, למרות שהוא היה מיוחד והוא היה חשוב, שאני שמחה שאני כבר לא שם, ושלמדתי ממנו הרבה דברים ומאז. טל, קודם כל אני מאוד שמחה שאת לא שם, אבל אני חייבת לספר לך שכשאני קראתי את השיר, הסיבה שבחרתי אותו לתוכנית, הוא כי אני חושבת שהוא מתאים לכל גיל. ואני חושבת שיש הרבה אנשים, גם בגילי וגם הרבה יותר מבוגרים ממני, שעדיין נמצאים במקום של אתה כאן, אני שם, אך מהמבט בעיניך נדמה ששנינו נמצאים היום הרחק בשום מקום. אני רוצה להקדיש לך שיר נוסף. אני יודעת שאת לא מרגישה שורשים לבית מסוים. אני יודעת שהנושא הזה מעסיק אותך. אני יודעת שכתבת ספר בזמנו על מה זה בית. ואני רוצה להקדיש לך את השיר מהפרויקט של עידן רייכל, שנקרא שובי אל ביתי. תשובי להביט בעיניי, ערב שוב יורד וכבר נהיה מאוחר. שובי אל חדרי, זכרי שגם אם זה חורף עכשיו, תסתכלי קרוב, מגיע יום מאושר. בעינייך יפתי נשמע האור והתום, יש יום מאושר או עצב שבא חוזר פתאום. יש אור של כוכב מאיר ויש את אותו חלום, כמה את יפה תמיד וכמה היום. שובי אל ביתי, תשובי להביט בעיניי, ערב שוב יורד וכבר נהיה מאוחר. שובי אל חדרי, זכרי שגם אם זה חורף עכשיו, תסתכלי קרוב, מגיע יום מאושר. בעינייך יפתי נשמע האור והתום, יש יום מאושר או עצב שבא חוזר פתאום. יש אור של כוכב מאיר ויש את אותו חלום, כמה את יפה תמיד וכמה היום.
מאושר או עצב שבא חוזר פתאום. יש אור של כוכבים ויש את אותו חלום. כמה את יפה תמיד וכמה היום בעינייך יפתי נשמע האור והאטום. יש יום מאושר או עצב שבא חוזר פתאום. יש אור של כוכבים ויש את אותו חלום. כמה את יפה תמיד וכמה היום. טל, אהבת את השיר? כן, אני מאוד אוהבת את עידן רייכל. אוקיי. אהבתי במיוחד את השיר הזה, את יודעת, בגלל השורה, בעינייך יפתי נשמר האור והאטום. שברור לך, אני מניחה, למה אני אוהבת את השורה הזאת. ואני חושבת שהיה לי חשוב להביא אותך לתוכנית, אולי גם כדי להעביר מסר דרכך לאור ולתום שלי, שזה בסדר להגשים את החלומות שלהם, גם אם אי פעם כשהם ירצו אותם, יהיה לי קשה איתם. אז אני משתמשת קצת בסיפור שלך לצורך זה. זה רעיון טוב. אני מסכימה. ספרי לי קצת, מה החלום הבא? שאלה טובה ומורכבת. החלום הבא הוא, אני רוצה, כבר מהתואר הראשון, אני רוצה להשלים מאסטרס עד גיל 30. אני כמעט בת 27, ומאסטרס לוקח 2 בערך, אז משהו שאני צריכה לחשוב עליו טוב טוב בשנה הקרובה. מה תרצי ללמוד, את יודעת? אני לא בטוחה מה בדיוק, אבל אני מאוד מאוד בטוחה שהתואר יהיה בתחום החינוך, או בחינוך וטכנולוגיה, או בחינוך ומנהל, שזה רעיון שאני יותר ויותר מתעניינת בו מאז שהתחלתי לעבוד בחברה, כי אני חושבת שיש המון איך אומרים, skills, שאני רוצה שיהיו לי אותם כדי שאני אוכל לעזור לבתי ספר ולעזור לתלמידים חברות חינוכיות כדי להשפיע על החינוך שם. מנהל פרויקטים, כל מיני דברים כאלה שלא למדתי עליהם בתואר הראשון בחינוך. אין לי ספק שתביא ללימודים האלה וגם לעשייה אחר כך הרבה מהניסיון המאוד מיוחד שלך, גם בטכנולוגיה, גם בחינוך, גם בהכרת תרבויות מאוד מעניינות. אני חייבת לספר לך שהחלום שלי במקום מסוים מתמשק עם החלום שלך. כמו שאת יודעת, יש לי כרגע מיזם של בואו נצבע את העולם, שמדבר על ציור, על אייפד שמתחבר לספרים דיגיטליים, וכמובן דרך זה העברת מסרים שחשובים לי. ומי יודע, אולי החלומות שלנו יתגשמו פעם ביחד. אנחנו לקראת סיום. הייתי רוצה שתחשבי, האם יש עוד איזה מסר שאת רוצה להעביר, אולי למאזינים, אולי לאמא ואבא שנמצאים כרגע באוסטרליה, אולי לי, למי שאת רוצה. אני חושבת, אני מלמדת ומדברת עם מורים כל יום, אני שמה לב שהם תמיד אומרים לתלמידים שלהם לחלום בגדול ולא לפחד. אבל שזה משהו שמאוד מאוד קשה למבוגרים לקחת את המסר ולהפנים אותו. אז אני חושבת שזה המסר שלי בעצם, ושזה משהו שאני מנסה בעצם לחיות דרכו, או עבורו, שפשוט לעשות ולא לפחד. כן, זהו. אני חושבת שזה גם מסר
שמושלם לכל הגילאים. זהו, אני לגמרי מתחברת לחלום שלך. אני מאחלת אותו גם לעצמי. ואני מאחלת לך שתשובי בשלום למשפחה, ושיהיה לך רק טוב. ואני רוצה לסיים בשיר נוסף שאבא שלך בחר עבורך, שגם אליו אני מתחברת בחיבוק גדול. שיר של ג'ו קוקר שנקרא You are so beautiful. אני רוצה להגיד לך תודה רבה שהיית איתי היום, טל. אוהבת אותך. גם אותך, תודה. So beautiful, to me. You are so beautiful, to me. Can't you see? You're everything I hope for. You're everything I need. You are so beautiful to me. Such joy and happiness. You bring such joy and happiness. You bring like a dream. The guiding light that shines